מכבי חיפה מארחת את מכבי תל אביב, מחזור 17, ליגת העל. יצאנו לדרך, הירוקים תוקפים את השער שמימין, ששיחק העונה בכל המשחקים של מכבי תל אביב. הנה החטיפה, יש פה עבירה של דקל קינן על עדן בן בסט. מה אומר בר נתן, האם יהיה פה אדום? כנראה שכן, כנראה שדקל קינן סיים את המשחק הזה. כרטיס אדום לבלם של מכבי חיפה. מה אתה אומר? תשמע, אני לא רואה שהוא נוגע לא, בו. לא, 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 גם אם הוא נוגע בו, לא צריך לקבל אדום. אלברמן, זה אבי, הנה הסיבוב שלו, הביתה לא מספיק חזקה, אבל העדיפה של סטויקוביץ' למזלו הולכת החוצה. בר נתן מוסיף שתי דקות תוספת זמן, אפשר היה להיות קצת יותר לארג'. מה זה אפשר? היה צריך להוסיף פה לפחות 5 דקות. ניסיון יפה של דור מיכה, סוחט עדיפה מוולדימיר סטויקוביץ'. לא רק ביתרון מספרי, אלא גם ביתרון על הלוח. כן, כמעט, כמעט, כמעט שער עצמי, סטויקוביץ' מונע את זה. הנה טל בן חיים, כבר עם סללום ראשון, נכנס מצויה לרחבה, עדיין בן חיים! הכדור פוגע בסטויקוביץ', עדיין מכבי מגיבור שבועט, שוב סטויקוביץ', זה לא נגמר, זה אבי מתופף עכשיו, איזו הצלה של השוער הסרבי מהביתה של אי גיבור, גם לריוס יש ביתה אדירה, הוא כמעט מכניע עכשיו את חואן פבלו, בוקולי מנסה מרחוק, זה כבר פחות מדויק. רדי לבן בסט, צוצליץ' מקדים אותו, ייני צריך לכבוש! הכדור פוגע לצוצליץ' ביד, ובר נתן מסמן על הנקודה הלבנה, כדור עונשין מ-11 מטר, צוצליץ' מקבל צהוב. ואדום! ואדום כי היה לו צהוב. רערן רדי חיפש את בן בסט, צוצליץ' הקדים אותו, הנה שרן ייני בועט, קופץ עם שתי הידיים קדימה, אין יותר פנדל מזה. אין על מה להתווכח בכלל. משבר. זה אבי מול סטויקוביץ', הכדור ברשת, מכבי תל אביב 1, מכבי חיפה 0. וככה בועטים פנדל. לא כמו הפנדל של ערן זהבי בשבוע שעבר, שהיה קצת מזלזל, קצת מתחכם. והם רוצים גם להשיג את השער השני, בן בסט. מערן רדי. הוסיף המון מהרגע שהוא נכנס, זה אבי! סטויקוביץ' עם הצלה כפולה ענקית! בשבוע הבא היא תארח את אקו. הנה מכבי חיפה יכולה להשוות! ג'אברטה! חיפה רוצה פנדל, אין שריקה, יש בעיטה לידיים של חואן פבלו. יחד עם החברים שלו, הסתיים לו המשחק. מכבי תל אביב מנצחת 1-0 משער של זהבי בדקה ה-78 בפנדל, היכן שנכשל בשבוע שעבר הוא מצליח השבוע, והדבר החשוב מבחינת מכבי תל אביב, היא מצמקת את הפער מקריית שמונה לנקודה אחת בלבד.